חזק וברוך לגאון הגדול רבי אשר וייס שליטה. כמו שהזכיר מרן, היד מאוד מחבב אותו, מעריך אותו בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה. מרן רצה אותו שיהיה הרב הראשי לירושלים, קרא לו כמה פעמים ולחץ עליו, אבל לא זכינו, לא הסתייע המלטה. אבל הרב, זה מתוך הערכה התורה שלו. אני מודה לכבוד הרב, יזכה להדיר תורה להדיר רב, יעשה עוד כהנה וכהנה. אנחנו נמשיך בהלכות זורע, תל מלאכות. בגמרא מועד קטן, בדף ב' עמוד ב', נחלקו רבה ורב יוסף. מי שמשקה מים לזרעים, משקה את הגינה שלו או את העציצים, זה לא משנה אם העציץ נקוב, עציץ לא נקוב, מה זה משנה? לגבי השקעה זה לא משנה. יש דינים אחרים שיש בזה נפקא מינה. אבל לגבי השקעה, זה אסור מדאורייתא, חייב מדאורייתא. השאלה היא, משום מהי חייב? לפי דעת רבה, חייב משום חורש. מה דרכו של חורש? מה הגדרה של חורש? לרקח את הקרקע. גם משקה מים לזרעים, מרקח את הקרקע. או את הגינה, או את העציץ, עפה שבעציץ. מלא, זה חייב משום חורש. רב יוסף אומר לו, חייב משום זורע. מה דרכו של זורע? להצמיח את האילן, את הזרעים, ככה משקה מים. המטרה שלו כדי להצמיח. לא יכול לצמוח בלי שישקה את זה. חלקו רבה ורב יוסף. הלכה, הרמב״ם וגם מרן בשולחן ערוך, בסימן שין למדבר, שני פוסקים כמו דעת רב יוסף, שמשקה מים לזרעים חייב משום זורע. יש בזה נפקא מינה, שהיה בית המקדש קיים, מי שהיה עושה מלאכה במזיד, הוא היה צריך, היה חייב סקילה, או אם לא היה עדים והתראה, אז כרת. העדים הם צריכים להתרות בו. אמרו לו, הוא משקה מים, אותו עבר המלך את חורש, מה פתאום חורש? אני חורש? אני בסך הכל משקה מים. אם באמת חייב משום זורע, אז ההתראה משום חורש היא לא מעילה לו. כאילו לא יתרו בו. אז הוא עשה מלאכה בלי התראה. או אם יתרה בו משום זורע, לפי מי שסובר שזה משום חורש, אז כאילו לא יתרה. אני עושה חורש. מה אתה אומר לי זורע? צריך להתרות את המלאכה. זה נפקא מינה אחת. נפקא מינה שנייה, מה ידין אדם בשבת? שכח שהיום שבת, הלך וזרע, וגם כן השקע מים. הוא עשה פה שתי מלאכות. הוא עשה מלאכת זורע, וגם מלאכת השקיה, שזה גם כן זורע. מי שעושה שתי מלאכות, אוהב את הולדה, בעלם אחד, שכח שהיום שבת, באותו שכחה עשה את זה וגם את זה, חייב להביא קורבן אחד, לא שתיים. אם משקה מים לזרעים חייב משום חורש, אז הוא זרע בשבת. הנה יש פה מלאכה שזורע. באותו אלם, שכח שהיום שבת, הוא גם משקע. אז זה משום חורש. אז שתי מלאכות נפרדות, חייב שתי חטאות. אז הנה גם כן נפקא מינה. אם משום חורש, כל זה בגמרא מסכת שבת, בתחילת פרק לגדול בדף ס"ח עמוד א', גמרא הסבירה את הדברים האלו. זה נפקא מינה, אם משום זורע ומשום חורש. וההלכה נפסקה, המשקה מים לזרעים חייב משום זורע. המערץ חיות הוא מקשה, תמיד קם אילן, רבה ורב יוסף, הלכה כרבה, חוץ משלושה דברים. בדרך כלל הלכה כמודעת רבה. כאן רבה סובר, חייב משום חורש. היה לו להרמב״ם, וגם לשולחן ערוך לפסוק, המשקה מים לזרעים חייב משום חורש, שמרקח את האדמה, שעה בצריך עיון. אחרונים פיפלו בזה, העגלי טל ועוד כמה אחרונים, טלורות, פיפלו בזה. יש אור זרוע שהוא כותב מפורש, שמצאנו בירושלמי, שאדם שמשקה מים לזרעים, חייב משום זורע. אתה רואה ירושלמי מפורש, סובר כמו רב יוסף? גמרנו. פה לא הלך הכלל, רבה ורב יוסף, הלכה כרבה. כמה שיש ירושלמי כמו רב יוסף, לכן ההלכה כמו רב יוסף. אני אזכור שההלכה היא משום זורע. יש הסמג שאומר, אדם שמשקה מים, לפעמים תוך כדי השפיכה של המים, יוצא איזה גומה, נהיה שמה. וחייב שתיים.
חייב גם משום משקה, זורע, וגם משום גומה. הוא עושה גומה, עושה גומה, חייב משום חורש. כך כותב הסמ"ג. מים אחרונים והסבירו דברי הסמ"ג, המגן אברהם, ביור הלכה. זה מדובר שיש השפעה לגומה הזו, זה מכשיר יותר את הזריעה. כמו כל חורש, מה זה כל חורש? אני חורש לקרקע, כדי אחר כך נשמע את הזרעים, זה המטרה. אבל סתם אם אני חורש, חופר גומה ולא צריך אלא להפרה, אין בזה חיוב חטאת. לכן מה שאמר הסמ"ג, שופך את המים ועושה גומה חיה משום חורש, שזה מועיל לזריעה, הלאה ורחי לא. ככה מסבירים את דברי הסמ"ג. הגאות מומניות, כותב בשם הגאונים, אותם האוכלים בשבת בגינות בקיץ, יש אוויר טוב או באביב, אז אדם יושב אוכל בגינה, צריך להיזהר שלא יתלו ידיים בגינה. בגינה יש כל מיני זרעים, ואפילו שהוא לא מתכוון להשקות, הוא נותן ידיים ושנמצאת את הידיים, או אחרי שהוא גומר לאכול לוקח הצלחת ושוטף אותה הצלחת במים. היום עושים חד פעמי, אבל בשבת, כבוד שבת, חשוב שיהיה צלחות טובות. הוא שוטף את זה במים בגינה, אומר, אבל אסור. כותב בגאות משה מגאונים, אדם הזה עובר על איסור שמשקה מים מזעים של חייו. משיך, אומר, אבל מישהו לא מתכוון, פסיק ראשהו. ודאי, זה פסיק ראשה. אם זה בגינה שלו, אז זה פסיק ראשה דניח עלה. אם זה בגינה של חברו, זה פסיק ראשה דלא ניחלה. לא אכפת לו. זה גינה של החבר שלו, או של עיריית ירושלים. מה אכפת לו עכשיו להשקות? מתכוון עכשיו להשקות? לא משנה. בין בגינה שלו, בין בגינה של חברו, האוכלים בגינות יזהרו, זה לא רק הגאונים. כתבו את זה כמה ראשונים, כמו הרב היה למשל, כמו הזרוע שהעתיק את זה, המורדכי שהעתיק את זה. זה גם מובן בשולחן ערוך, בסימן של המדבר. שמי שאוכל בגינה, ייזהר שלא ישפוך, לא ייטול ידיים בזרעים. ולא חילקו בין גינה שלו לגינה של חברו. יש מחלוקת בין הערוך לבין התוספות. כמובן, יש לכאן עוד ראשונים ולכאן עוד ראשונים. אבל בעיקר, זה הערוך ותוספות, מסכת שבת, בדף קג על עמוד א'. פסיק ראשי, דלא אכפת לה, דלא ניחא לה, בדבר דאורייתא, במלאכה דאורייתא. מה דינו? לפי ספר הערוך, זה מותר. מה שכתוב שפסיק ראשי שזה אסור, מודה רבי שמעון ופסיק ראשי ולא ימות, מה זאת אומרת? מחלוקת יש בין רבי יהודה לרבי שמעון. דבר שהוא לא מתכוון, אני לא מתכוון למלאכה, אבל זה נעשה, המלאכה הזו. לפי רבי יהודה מותר, לפי רבי שמעון אסור, לפי רבי שמעון מותר. ומודה רבי שמעון, מה שהוא מתיר, אם זה ודאי שזה יהיה, פסיק ראשי חייב. כגון למשל, אדם חותך את הצוואר של העוף, מביא סכין וחותך, והוא מצהיר בפני עורך דין הכי גדול, אולי היועץ המשפטי לממשלה, מצהיר בפניו, אני לא מתכוון שהעוף ימות, אני רוצה שהעוף יחיה, רק רוצה להראות לתינוק איך שוחטים. זה שוחט. זה פסיק ראשי ולא ימות, תפסיק את הראש שלו של העוף והוא לא ימות. זה דוגמה לכל דבר שזה בוודאי יהיה. זה ניחלה. כשזה ניחלה, זה מדאורייתא. אם לא ניחלה, או לא אכפת לו, הגמרא אומרת שבת קג, לא צריכה דעביד בהרעה דחברה. לא כתוב בהרעה קרקע של השונא שלו, שזה ממש לא ניחלה, אלא של החבר שלו. זאת אומרת, לא אכפת לו. אתה רואה שלא אכפת לו, ולא ניחלה, זה אותו דבר. כך גם משמע לגבי מיעוט ענבי הדס, בתוספות שם שהביאו, שלא ניחה לי ולא אכפת לי, זה היינו הך. אז לפי ספר הערוך, מי שעשה מלאכה שלא ניחה לי, זה מותר מדאורייתא, אסור מדרבנן. ומדאורייתא זה מותר. רק אם זה ניחה לי, מודה רבי שמפסיק ראשי ולא ימות. הגאון הנציב כותב, שכך דעת שיטו דרב אחי גאון, כך דעת הבאג, כך דעת רבי יוסף בן אלם, כך דעת טריף, כך דעת הרמב״ם. מביא להקת ראשונים שכמו ספר הערוך, שכל פסיק ראשי דלא ניחלה, זה ירד רגע, זה נהיה דרבנן, זה לא דאורייתא. אבל רבנו תם, בתוספות, הוא חולק על ספר הערוך. הוא אומר, לא, פסיק ראשי דלא ניחלה בדאורייתא, זה אסור. לפי הערוך,
אני לא דייקתי, עוד הפעם אני חוזר. לפי ערוך זה מותר, לא מדרבנן. התוספות זה מדרבנן. לפי ערוך ולפי הנציב, הריף והרמב״ם, וכל הרשום שאמרתי זה מותר. פסיק רשת דלונן אכפת לזה מותר. אבל לפי הרבנו טעם, זה אסור. מודים שאין בזה חיוב חטאת, הוויכוח שלהם על דרבנן. רוב הראשונים, הריטב"א, הרשב"א, הרמב"ן, הר"ן, ועוד ראשונים, הטור, הרדב"ז כותב שכן עלתה הסכמת רוב הפוסקים. הרדב"ז זה היה לפני 530 שנה. שומר רוב הפוסקים, כוונה היא הראשונים. כולם דעתם כמו התוספות. פסיק ראשי דלא אכפת לבדאורייתא, זה אסור מדרבנן. זה אסור, זה לא מותר. לפי ערוך זה מותר. הלכה, מרן בשולחן ערוך, בסוף סימן שין כף, לגבי חבית, שיש שם בד, שהוא פותח את הברז, יש שם יין, נסחט שם, הוא סוחט את זה. שם אני לא אגיד כל ההלכה בדיוק, אבל שם מדובר בפסיק ראשי, זה לא אכפת לי. מרן כותב שזה אסור. למה? כי זה איסור דאורייתא. שם מדובר לגבי סוחט, במלאכה דאורייתא, פסיק ראשי, זה לא אכפת לי, הלכה שזה אסור מדרבנן. זאת אומרת, לא כסברת הערוך. סברת הערוך יכולה להצטרף לנו לעוד ספקות. זה חזה להצטרופה. בפרט לפי הנציב, שהביא לך תעריף והרמב״ם סכומים כמותם. אבל הראש, תוספות הראש, הריטב"א, כל מה שאמרתי, הראשונים שאמרתי, כולם כמו התוספות, חולקים על ספר ערוך. וככה ההלכה נפסקה. מרן חשש לדעת רוב הראשונים. גם בדעת הריף והרמב״ם, הדברים לא ברורים. אם היה ברור בדעת הריף והרמב״ם, מרן לא היה עוזב את הריף והרמב״ם, שתי עמודי הוראה, ופוסק כמו רוב הראשונים. יש לנו שני עמודי הוראה. אלא לא ברור דברים, ככה סובר הנציב בדעתם, אבל זה לא פשוט. רבי עומר הרב פלפל מזה הרבה מאוד בדעת הרמב״ם. סובר כערוך או סובר כערוך, אבל חזר להצטרופה, סברת הערוך. אדם שאוכל בגינה ושותה, ונותן ידיים על הגינה, זה פסיק ראשי, זה לא אכפת לי. זה קרקע של חברו, קרקע של הציבורי. לא אכפת לו בדבר. הלכה שזה אסור מדרבנן, לפי הערוך זה מותר. פסיק ראשי דלא אכפת לו. הוא עושה פסיק ראשי, לא מתכוון בכלל להשקעה, הוא נותן לדיים פסיק ראשי זה משקה. כמו שזה פסיק ראשי במלאכה דאורייתא, משקה מים לזרעים, אז זה יורד דרגה וזה נהיה אסור מדרבנן. אם זה במלאכה דרבנן, זה כבר דין אחר יש לו. קודם כל אנחנו הקדמנו ואמרנו שמשקה מים לזרעים זה מלאכה דאורייתא. שאלנו חורש או זורע, מסקנה משום זורע. אז זה מלאכה דאורייתא. שזה פסיק ראשי דלא אכפת לי, זה נהיה אסור מדרבנן. לכן צודק השולחן ערוך שהביא את ההלכה הזו. שכתוב שבתשובות הגאונים, אני שוכל בגינה, ייזהר שלא יטול ידיים במקום הזה. לא סוחים בספר הערוך. אלא סור הלכה כמו רבנו תם, כמו שפסק מרן בסוף סימן שין כף. מי שבבית שלו לפעמים, הבית מתלכלך. אסור לשטוף את הרצפה, לא עושים ספונג'ה בשבת, זה ידוע. אבל אם יש שם כתמים, היה חורף, מישהו בא לבית עם נעליים, עם בוץ, עשה שם נחלוך, לא רחם על הארץ, רחם על הבריות, כן? ועשה שם נחלוך, מותר לקחת כלי נטלה, לשים בזה מים, לשפוך על המקום של הנחלוך, לקחת את המגב, ולקחת, להביא את המים למרפסת. יעביר את זה. זה לא דרך של שטיפה, עושה את זה בשינוי. בשינוי, זה איסור דרבנן. כל האיסור הזה, שטוף מים, זה גזירה של מיישבי גומות. זה איסור דרבנן. כאן, כשעושה שינוי בצורה כזו בולטת, זה ניכר. זה לא שטיפה כמו יום חול, שופך את הדלי, וכל הבית שלו כולו מלא מים, ועושה את זה במגב. שופך במקום אחד, שתי מקומות, שופך כמה מקומות, אז זה מותר. היינו מעשים כמה פעמים. היה פעם בבית של מרן, לפני 37 שנים. היה ברית. בבית של מרן, של אחד הנכדים, והיה הרבה אנשים, ולכלכו את הרצפה. הבנית כאב לה, אני לא יכולה לסבול לראות לך כתמים על הרצפה. ואמר לה, רב, מה אני עושה? תראה, מה אמר לה, תחי נטלה, שימי מים, תחי מגב, ותעביר את המים למרפסת. עכשיו, במרפסת יש חור, שהמים יורדים. איפה המים יורדים? יורדים לגינה. באופן, כן? לא כל מקום, אבל אם זה יורד לגינה, אז כמו שאמרתי לפני כן, אלו שאוכלים בגינות, יזהרו לא לטול ידיהם. גם פה לכאורה, יורד מים לגינה. אז הוא משקה מים לזרעים. אם זה מים יחד עם אמה, עם אקונומיקה, זה שורף את הזרעים.
זה לא משקה מים מזיים. אבל זה מים רגילים, יוסי אמר וקונה מקווה בשבת, אסור לשטוף את הרצפה. עושים רק מים כדי להעביר את המגב. מה שצריך לעשות, שזה לא יהיה מכוחו ממש. זאת אומרת, ברגע שהמים הגיעו למפסת, לא ייקח את המגב וייתן מכות על עד החור של שיוצאים יציאת המים. אלא יעביר את זה למפסת, וזה ילך לאט לאט, יקריב את זה קרוב לחור, וזה ילך לאט לאט. זה נקרא כוח כוחו. אם נותן מכות ישר, איפה שהחור של המים, אז זה כוחו. כוחו, אז מכוחו המים יורדים לגינה, ומשקה מים לזרעים, חיה משום זורע. הרגע שהוא שם את זה קרוב לחור, וזה הולך לאט לאט, ויורד לאט לאט מהחור, ויורד לגינה, זה כוח כוחו. כוח כוחו זה גרמה. שבוע שעבר למדנו בשיעור, שגרמה בשבת מותר. לפרט כאן, שזה רק בגדר פסיק רשש, זה לא ממש מעשה בידיים. אז אולי גם לאשכנזים יהיה מותר. ראיתי כמה ספרים של אשכנזים, רבני אשכנזים, שהם כותבים לגבי שביעית. מי שעושה שטיפה בבית שלו בשביעית, לא בשבת, סתם, בשביעית. ייזהר, מזהירים, שלא ירדו המים לגינה, כי הוא משקה מים בשביעית בגינה שלו. ככה כותב. קודם כל, אם ישקו את הגינה מיום שישי, ריבוי המים, כותב פתח הדביר, ריבוי מים שאני משקה, זה הורס את הזרעים. אם אני משקה במידה, יש חקלאים מבינים כמה צריך להשקות. אם אני משקה עוד פעמיים שלוש, אני הורס את הזרעים, אני מקלקל אותם. גם כן, עושים בדרך כלל ביום חול, שפונג'ה, אימאמה, אקונומיקה, עושים כל מיני חומרי ניקוי, זה הורס את הזרעים, הדבר הזה. כתבו הפוסקים לגבי להטיל מרגליים חוץ מן הכבוד על גבי זרעים. אדם צריך שירותים, בני הכבוד, הולך באיזה בצד, באיזה גינה, מטיל מים בשבת. מותר. למה? כי זה הורס את הזרעים. זה לא משקה אותם. אין בזה איסור, אין לו ברירה, אין לו שירותים. הוא נמצא במקום, וקשה לו לתפק. גם זה אסור לפעמים. חכם שלום יכול להביא, אדם יהיה עקר, אם יותר מדי יתפק. אז לכן, הוא עומד בצד, במקום צנוע, ושם יש שם הזרעים, מטיל מים עליהם. מותר. ויש כמה, תפארת ישראל למשל, וגם פתח הדביר. שניהם כותבים שהמדענים, איך זה נקרא, שמבינים בחקלאות, אגרונומים, כן. הם אומרים שהיום השתנו התבעים. מי שהיום מטיל מרגליים לזרעים, זה כמו זיבול, זה מזבל את הזרעים, והפוך, זה מועיל לזרעים. יותר טוב ממים הדבר הזה. אז השתנו התבעים. הפוסקים כתוב, ספר העיריים, אביליעזר ממינץ, המורדכי, ועוד כמה, הוזרוע, כולם כותבים שמי שמטיל מים לזרעים, זה הורס את הזרעים, וזה מותר בשבת. אבל הם טוענים שהשתנו התבעים. זה תפארת ישראל על המשתות, ככה הוא טוען. וגם פתח הדביא מחזק את דבריו. אבל הרבה פוסקים לא הסכימו איתם. מה שגמרו חכמים, אמרו חכמים. יש גם לכולה וגם לחומרה. למשל, כתוב שמותר לפנות את הבגדים או את השערות של הילדות הקטנות מהכינים. להוציא את הכינים מהם, היא סובלת הרבה, ידה קטנה, סובלת הרבה, מותר. אולי הוא לוקח אותה ביד ואז הוא הורג אותם. אפילו אחי, מותר להרוג קינה בשבת. כל דבר שלא פרה ורווה, אין בזה איסור של להרוג אותו. כל העניין של להרוג, לקחת נשמה, נתינת נשמה, שבאים פרה ורווה, אבל זה לא פרה ורווה, זה מגיע מהזיעה, מגיע. היום, אומרים לא ככה, זה לא נכון. חינה מציאותית, הקינים כן פרים ורווים, הזיעה משפיעה לכך שזה יהיה פרה ורווה, אבל זה כן פרים ורווים. אז אולי השתנה המציאות ויהיה אסור, אין דבר כזה. מה שאמרו חכמים, אמרו חכמים. יש רוצים לחלק בין קינה שחורה לקינה לבנה, מחלקים, מה שדיברו רבותינו, דיברו רבותינו על קינה שחורה, לא קינה לבנה, עושים חילוקים. אבל מה שכתוב בפוסקים, אנחנו שומעים לפוסקים. לא שומעים משתנה הטבעים או משתנה הטבעים. לכן גם בדבר הזה, להלכה למעשה מותר להטיל מרגליים על זרעים, זה שורף את הזרעים, זה לא מועיל. לזרעים. זה לא זיבול כמו שטענו תפארת ישראל ותחת דביר. עושים לפי מה שאמרו רבותינו, מה שאמרו. טוב, בשביעית הם טוענים שאם אתה שם את המים של השפונג'ה במפסת, אתה משקה מים לזרעים. אנחנו ענינו להם בלקות יוסף על שביעית. יש שם בדרך כלל חומרי ניקוי. חומרי ניקוי האלו זה כמו מרגליים. כמו שמותר מרגליים שזה מזיק לזרעים, גם זה מזיק לזרעים.
צריך לשאול את הארנומים, עם המים ואוקונומיקה, עם אבא, האם זה מועיל, זה זיבול או לא מועיל. מסתבר שזה לא מועיל, מסתבר שזה הורס, מסתבר. מה פתאום שזה יהיה זיבול? זה הורס. בכל אופן, זה גם כוח כוחו, זה גרמה. אם הוא לוקח את המכה ונותן מכות ליד החור, אז גם בשביעית, כתוב בקוד יוסף, שיזהר, שלא יעשה את זה, כי זה כוחו ממש. אבל אני מביא את המים קרוב לחור, והמים הולכים לאט לאט ויורדים דרך החור, בשביעית מותר, וגם בשבת זה מותר. אדם מדליק את המזגן בשביעית, במזגן יורד מים. איפה המים יורדים? במקום של המנוע, זה בחוץ. מאיפה יורדים? יורדים לגינה. בתחורה אני עכשיו משקה מים בשביעית. בשבת אין לנו בעיה, כי המזגן נדליק אותו מערב שבת, אז אין עם זה בעיה. אדם יכול לפתוח את הצינור מערב שבת, וילך וישקה בשבת באופן אוטומט, אין לנו בעיה. הוא יכול להפעיל את הממטרות על ידי שעון שבת, וזה יפעל פתאום באמצע השבת בקיץ, בשעה שלוש, פתורים ממטרות, עובדים, והמגינה, מותר. ציצילי עזר כותב, צריך לשים של משלת בפתח של הגינה, של השדה, שזה מופעל על ידי שעון שבת, ממטרות. בסדר, זה לפי דעת האשכנזים, הם מקפידים בזילותה דה שבת. מרן, שולחן ערוך בסימן רנ"ב, פוסק, שלא צריכים להקפיד בזילותה דה שבת בדבר שנעשה או באופן אוטומט, או שנעשה מערב שבת. זה באופן אוטומט נעשה, כולם יודעים שיש פה שעון שבת. חשמל, משתמשים בשעון שבת. הוא נכבה בשעה, נגיד, אחד בלילה, ונדלק למחרת, בשעה שלוש, אחרי הצהריים, פתאום אתה רואה בבוקר, נדלק האור. מה אתה חושש למראית העין? מה יגיד אנשים שפה אדם הזה לא דתי, מדליק חשמל בשבת? כולם יודעים, יש היום שעון שבת, מחבא ומדליק בצורה אוטומטית. אז גם בגבי גינה, להלכה מותר להפעיל את הממטרות על ידי שעון שבת, שזה יפעל מאליו. מי שירצה יעשה כמו שמוציא צי לעזר, ישים שלט שם שזה מופעל על ידי שעון שבת, שיודע שידעו בו שהוא מפעיל את זה בשבת. בכל אופן, זה דיברנו לגבי שביעית, בשבת גם כן, מדי ניסן את המכה, ניתן מכות ליד החור של המים, אז זה מכוחו. מכוחו, אסור, משקה מים לזרעים, זה מלאכה דאורייתא. אפילו תגיד, לא אכפת לי, זה יורד לגינה של השכן שלי, מה אכפת לי אני? אבל זה מלאכה דאורייתא, משקה מים לזרעים, זה מגיע מכוחו. אם זה מכוח כוחו, כמו שאמרנו, אז זה גרמה. גרמה, אם אתם זוכרים, שבוע שעבר, הבאנו הרבה פוסקים, כמו המורדכי, הביא בשם רבנו קולינימוס, כמו הרשב"א והר"ן ומגן אברהם, יש אבני נזר כותב ככה, ימי יוסף בתרא גם כותב ככה, מגן אברהם, תורי זהב, כולם כותבים שגרמה בשבת מותר. כתוב בגמרא בשבת קכ"ף עמוד ב', לא תעשה כל מלאכה, עשייה או דעשירה, הגרמה שריה, מה זה שריה? שריה ומותר. אומנם הריטב"א ורבנו יואל במורדכי, משמע מהם לא כך. משמע שהכל פנים, לא משמע, מבואר, שהכל פנים גרמה עשו מדרבנן. הדרכי משה, גם הדרכי משה וגם בהגאות השולחן ערוך, הגאות של הרמה, הוא פסק בסימן שין למדלת, רק במקום פסד הגדול כמו דלקה מותר גרמה. הביאור הלכה מעיר על המשנה ברורה, סליחה, על הרמה. הביאור הלכה מעיר על הרמה, אין איזה מקור. זה רק רבנו יואל, אין איזה מקור, דעת כל הפוסקים שגרמה זה מותר. תוספות בשבת, בסוף פרק קירה, וגם כן הראש, מסכת ביצה, בדף כ"ב עמוד א', כתוב מפורש שגרמה בשבת מותר. לא תעשה כל מלאכה עשייה או דעשירה, גרמה שריה. מה זה שריה? שריה ומותר. לכן פה שהוא לוקח את המים קרוב לחור שלהם, וזה יורד אחר כך מאליו, זה כוח כוחו, זה גרמה, זה מותר. מותר בשבת, גם מותר בשביעית. בשביעית אמרנו טוב להחמיר, שלא ייתן מכות, כמו שאמרנו גם לגבי שבת, שזה כוחו ממש. אבל זה כוח כוחו, זה גרמה, גרמה בשבת, מותר. זאת אומרת, לא רק לגבי דליקה איתנו, גם לגבי מלאכות אחרות. זה כלל חשוב מאוד בהלכות שבת, שגרמה בשבת, מותר. יש דיון בפוסקים לגבי כיסא גלגלים שעובד על ידי גרמה, עם בטריה כמובן, לא כיסא גלגלים רגיל, ודאי שמותר. בשבת שאדם יציא אותו, יש עירוב, לא נדבר חוץ לארץ. פה יש כיסא גלגלים שעובד עם בטריה, ויש בזה הילוכים, יכול ללכת, לעצור, אבל זה עובד על ידי גרמה.
ובשלחץ על הכפתור יש קפיץ. זה לוקח איזה דקה, שתיים, עד שהקפיץ מתרומם, ואז יש מגע של הזרם, ואז זה עובד. כאן, לכאורה זה גרמה. בצד שני, יש כאן עניין של זילותא דשבת. שאדם ככה עושה בשבת עם כיסא. מה שאמרו שגרמה מותר, זה אדם עושה בבית שלו, או בגינה שלו, ככה שופך את המים במרפסת. אבל לא דבר שנעשה בפרסיה, ככה, מחר מחרתיים יעשו רכבת בגרמה, יעשו מכונית בגרמה. אז כל יהיה גרמה, כל יהיה מותר. מה שאמרנו, שגרמה מותר, זה באופן שאין פה זילותא דשבת. מרן בשולחן ערוך, בהלכות יום טוב, מרן חושש לזילותא דשבת. אם כי בסימן רשת נ"ב, אין למרן זילותא דשבת, זה בדבר שנעשה מערב שבת, או בצנעה, אבל לא ברבים. למשל, אדם מפעיל, יש ריחיים של מים, הוא שם שם חיטים מערב שבת, מפעיל את זה שהסתובבו הריחיים. וזה עושה רעש, והשמע אחרי כול רעש גדול. מישהו מגיע בלילה, שעשב בלילה נוגע לבית, הוא רואה, מה הרעש הזה? הריחיים תוכנות עכשיו, את החיטים. מה זה? זה מלאכה, זה תוכן. אפילו הכי מותר. לא חוששים לזילותא דשבת, זה דעת מרן. הרמ"א חולק, מחלוקת רבה ורב יוסף, הרמב״ם והרעבד, מרן והרמ"א, הרמ"א חולק. הרמ"א כותב, חשינה לזילותא דשבת. לכן אסור אפילו מערב שבת. מרן פוסק לו כמו רב יוסף. פוסק לנו מרן שאין זילותא דשבת. מותר. זה סותר מה שכותב בהלכות יום טוב, שיש שם זילותא דשבת. זה סתירה ממרן. התירוץ פשוט. כשאני עושה דבר מערב שבת, שם את החיטים מערב שבת, לא בשבת הוא שם אותם, שם את זה מערב שבת. יש תשובה בחוות דעת, חיילים שמגיעים לבית שלהם בערב שבת, סמוך לשקיעה, עד שמצאו טרמפ, אסור לנסוע בטרמפים, כן, טראמפ, אסור לנסוע בטרמפים. אבל נסע, הגיע, מסכם מאוחר, הגיע, חצי שעה לפני שבת, הגיע. טוב, אמא שלו שמה את הכביסה, ישר, מכונת כביסה, סוגרת את המכונה, וזה עובד אופן אוטומט, במשך כמה זמן, לא יודע, שעה, שעתיים, זה עובד, אחר כך זה מייבש, הכל אוטומט. מוצאי שבת, הוא צריך להגיע מיד לבסיס, מיד איך שהוא גומר שבת, הוא מחכה לרבנו תם על השעון, ויוצא. נו, צריך להוציא את כל הבגדים מהמכונת כביסה, שם בשקית והולך. אבל בליל שבת, המכונה עובדת, זה עושה רעש. מי שגר בקומה שני בעליו, אתה שומע גם עליו, שומע שהבית ככה רועד, שזה סוחט, הבית רועד, ועושה רעש. זילותא דשבת, לאשכנזים זה אסור. לנו הספרדים זה מותר. שאם האשכנזייה שתיתן לספרדי שיעשה בשבילהם, שמור לי ושמור לך, פעם גם יעשה, פעם אני אעשה, לכל אחד מה שמותר. הם מחמירים בזילותא דשבת האשכנזים. אנחנו מקילים בדבר הזה. מקילים מתי? שעושים את זה מערב שבת. כמו שאמרתי, נכנסים את הכביסה חצי שעה לפני שבת, וזה עובד נעליו בשבת. לא נוגע כלום במכונה, הכל אוטומט. המכונה הולכת, סוחט, מייבש, הכל הולך באוטומט, זה מותר. אין פה זילותא דשבת. מה שאין כאילו זה בשבת עצמה, כמו למשל ריחיים, לא ריחיים, סליחה, כסא גלגלים, שאמרתי עכשיו, מה שמרן דיבר ברכות יום טוב, הוא דיבר מה שנעשה בשבת עצמה. זה הנה חלם מרן מודה שזילותא דשבת. מי שרוצה להכין שעון שבת ולהשמיע באמצע סולדת שבת, שירים. אין לו מי שישיר, הוא לבד נמצא עם אשתו, ואין מי שישיר. אז הוא מכין שעון שבת, באמצע האוכל בשעה שבע, פתאום שם ישיר חבושה, עם העוד וכינור. אז לכאורה אין בזה איסור, זה הכל מאליו, זה שעון שבת. בא לי חשמל נדלק ונכווה, בא לי טאפ או מחשב או רדיו, אסור. למה אסור? זה זילותא דשבת. זה נעשה, שומעים כולם שירים, מי שיעבור שם, מה זה שירים פה יש פה, מה זה חילול שבת, פה דתיים גרים פה, מה עושים ככה? זילותא דשבת. לכן גם הכיסא גלגלים האלו, זה לא פשוט. שאלו כמה פעמים את מרן, הרמאיה, שהיה חמים ושנים, הוא שאל את הרב על איזה זקן אחד, שהיה דיכאון גדול, שיש לו כיסא גלגלים, הביאו לו כיסא גלגלים עם בטריה, שעובד על פי מכון כזה, מכון מסוים שיש, שזה גרמה. ואמר כבוד הרב, זה אצלו כמו פיקוח נפש רוחני. האדם הזה מדוכא, כל היום בבית שלו. אמר לו, טוב, אני מתיר לך בשקט, לא תפרסם את זה. אז אני לא מפרסם, כן? מתיר לך בשקט, כי זה היה כמו איזה פיקוח נפש רוחני, יכול להשתגע האדם הזה. שמע, זה לא יותר ככה גורף. כל אחד יש לו כיסא גלגלים, עם בטריה, יאללה, נגיד לו שמותר, יש לך בטריה, זה גרמה.
שאנחנו מתירים גרמה, צריך לדעת, מתירים גרמה באופן שאין כאן זדותה דשבת. כמו המקרה שלנו. אני שפכתי קצת בכלי מים על הרצפה שהיה שם בלכלוך, מעביר את המים במגב למרפסת, וזה גרמה, ועולה, כוח כוחו, לאט לאט יורד מהמרפסת ומשקה את הגזריים. אין בזה זילותה דשבת, אז הוא הולך ככה מאליו, זה נעשה. זה לא כמו הוא נוסע בגלגלים, בכיסא גלגלים שהוא נוסע. לא דמה לזה. ולכן, במקרה כזה, אנחנו יכולים להקל. צריך כל דבר של גרמה שאנחנו מתירים, לשאול. לא לתת תורת כל אחד בידו. הנה, אמר בשיעור שגרמה מותר. אז כל דבר גרמה, תגידו שאין מותר. לפעמים, גרם גרמה, אם יש איזה זילותה דשבת, כמו שאמרתי בכיסא גלגלים, אנחנו מחמירים. וגם בזה צריך לראות, לפעמים מי השואל, שכותבים, שואלים איזה רב, צריך להיזהר, אחר כך כותבים בספר, שאלתי פלוני, ואמר לי שמותר, אמר לי שאסור, לא תמיד זה יוצא מדויק. כי לפעמים, קודם כל לפעמים אולי לא שמע אותך טוב. אדם מדבר חלש, או בא לרב, אז הוא מתרגש. והרבנים בדרך כלל הם בוגרים, אז קצת השמיעה שלהם קצת קשה. אולי לא שמע אותך טוב. אמר לך, ככה עשו אותה, אמרתי שזה מותר. או איזה אופן. לא נסמוך תמיד על זה. היה פעם מרן, זכר צדיק לברכה, פגש את הרב אלישיב, באיזה שמחה. איך שהרב ראה אותו, מה כתוב בשמחה בספר ישיב משה, של הרב משה טורצקי, שם הוא כתב בשמחה שזה הלכה. איך דבר כזה קודם, מה שזה מותר? זה כתוב מפורש שולחן ערוך, משהו בענייני בן עזר. כתוב מפורש שזה אסור, איך כבודו? אומר, אני אמרתי שמותר? הוא כותב בשמחה בספר פלוני. אומר, תראה, זה אמריקאי, זה שכתב את זה אמריקאי. או אני לא הבנתי אותו, הוא לא הבין אותי, אני לא יודע, אני לא מבין מה שלי. כן? לכן כתב, לא, תמיד שכותבים בשם מישהו, צריך מאוד מאוד להקפיד, כי לפעמים זו הוראת שעה. אני שמעתי כמה פעמים ממרן, פסקים שהוא נתן תשובה בעל פה, לזה אמר מותר וזה אמר אסור. איך זה? סתירה. אלא, כל הדבר, יש שיקולים נוספים, יש לפעמים. האדם הזה עם דיכאון, האדם הזה יכול להשתגע, יכול למות לקצר את ימיו, יכול... כל מיני שיקולים. טוב, פה, בסדר, תעלי מעין, פה תתיר. פה, לא, אופי כללי, אנחנו צריכים לאסור. זה דברים כאלה, הוא צריך לתת לפוסק ההלכות, שישקול את הדברים לפי שיקול דעתו, ואז יפסוק את ההלכות. מי שישקע בשבת, בלי כוונה את הגילה שלו. למשל, למשל, הוא אכל בגינה, רגע, רשעת השאלה, רק אשמע אותך. הוא אכל בגינה, בקיץ, נתן ידיים בגינה. הוא עשה איסור, נכון? כך כתוב בתשובת הגאונים. כך כתוב בשולחן ערוך. אבל הוא לא ידע. הוא לא שם לב. מישהו אמר לו, מה אתה עושה? יש פה זרעים, אתה משקה מים לזרעים. כן? הוא בא לחכם. חכם, תן לי תיקון. אני צריך כפרה. עכשיו, הוא בגדר מתעסק. הוא לא חשב לך שזה מלאכה. לא ידע בכלל. האם יהיה צריך כפרה או לא? דן בזה רבן יוסף חיים בשו תורה לשמה. אומר, אם היה שם זרעים, הוא רואה אותם, אז זה בגדר שוגג. זה לא מתעסק, זה שוגג. את ההלכה הוא לא ידע שזה אסור. אז זה נקרא שוגג. או חשב שעדיין לא הגיע שבת, או כבר יצאה שבת. באופנים כאלו זה נקרא שוגג. אבל אם הוא לא ידע שיש שם זרעים, הוא לא ידע. יש כאן תן ידיים, אמרו לו יש פה זרעים. מה עשית? אומר התורה לשמה, זה בגדר מתעסק, ומתעסק לא נקרא מלאכה. ולכן לא צריך תשובה וכפרה. לא צריך לא תעניות או שום דבר. בדרך כלל, כשהיו באים למרן, מבקשים ממנו תשובה, כל מיני עבירות שעושים, אז אני אמר להם, תוסיפו תורה. אתם יודעים שעה ביום, שעתיים ביום, תוסיפו עוד חצי שעה. בבוקר, תקומו לפני התפילה, תקבור חברותה ללמוד. אחרי התפילה, תקבור חברותה, תלמדו עוד חצי שעה. התורה זה מכפרת. הרב כמעט מעולם לא נתן לאנשים כל מיני תיקונים, תעשה תעניות, תשאל על ברזלים, תשאל על הרצפה, אין דברים כאלו. מה שתעשה, תתחזק ללימוד התורה. כן, מה רוצה הרב שמאי? היום ידוע שזה יוצא לרכב חשמלי בשביל הזכרים כמוני. עד 120, כן. זאת אומרת, הוא שואל, מה למעשה? ככה הוא שואל, כן?
מה למעשה? האם מותר כיסא גלגלים חשמליים, בטריה, שזה גרמה, אחרי שתי דקות או לא? ככה אתה שואל. אז אמרתי, בדרך כלל זה אסור. בדרך כלל זה נקרא זילותא דשבת. זיזול בשבת. אחרי מישהו נוסע בשבת, איך עם כיסא גלגלים, עם בטריה, גם ידלקים אורות, כן, אני חושב, כן? זה חורנית שלא יכנסו בו, אז בדרך כלל זה אסור. יש מקרים מיוחדים, אם זה מקרה מיוחד, שבוא ישאל חכם. מקרים מיוחדים. אבל בדרך כלל אנחנו אוסרים כי יש מושג של זיזול בשבת. אם נתיר דבר כזה, המעותיים גם יתירו אופניים חשמליות, יתירו. ידוע... משהו אחר, טוב, בסדר. טוב. גם אופניים רגילות אסור בשבת. היה שמועה, אומרים שרב פעלים יתיר, אבל יש ויכוח בתחתו של הרב פעלים. חזר בו, לא חזר בו, בלוויית חן. מרן, לפני 40 שנה כתב על זה, הוא כתב בתקיפות, שאסור לנסוע באופניים בשבת. לא אופניים חשמליות, אופניים רגילות. וגם שהוא מוציא את המקום שמה שמחבר החשמל, איך זה נקרא? דינמו, איך? דינמו, כן? שמוציא את זה, נתק את זה, שזה לא נדלק המנורה. גם בחי גבנה זה אסור. יש כל מיני טעמים. או עובדים דחול, זה דבר שדומה למלאכה, זה נקרא עובדים דחול, או גזרה שמה יתקן, יש פנצ'ר בגומייה ובאפניים, בשבת יעצור ויתקן את זה. או כשהוא מגיע, אם זה פשוט הרבים שאין עירום, שמגיע קרוב, אז הוא עוצר את האופניים ולוקח את זה בצד, 400, ושם את זה בצד, בחנייה, נכון? אז הוא נוצר את האופניים שלו, 400 ברשות הרבים. או שמה יתקן, יש כל מיני טעמים. הטעם העיקרי זה משום עובדים דחול. ככה לא גוזרים גזרות בדעתנו. התלמוד נחתם, גם אנחנו לא גוזרים בדעתנו. אבל מה שכן, האיסור הוא מצד עובדים דחול. לכן זה אסור. היה חכם אחד באמריקה, כבר נפטר כבר, שהוא בא אצלי לפני שנת תפשין נון גימל. הוא בא אצלי באמריקה, הרב, אני גר רחוק בכנסת, בלוס אנג'לס הוא היה, ואני גר רחוק ואני נוסע באופניים, וכל הציבור שם צועק עליי. הוא היה חכם, היה פרופסור מלומד, אומר, אני קראתי ברב פעלים שזה מותר, אז למה אני אחמיר? אמרתי לו, לא נכון, להלכה למעשה הרב לא מתיר. אתה תראה בלוויית חן, הרב כתב שזה אסור. למה? כמה טעמים, בטעם העיקרי, צועד עובדים דחול. לכן אופניים, לא חשמליות, אפילו שמנתקים את החשמל, אופניים בשבת אסור. כל שכן אופניים חשמליות. כיסא גלגלים, כמו שאמרתי לך, בדרך כלל זה אסור. יהיה רצון שקודם יהיה חמים ושנים, ולא יצליח לכיסא גלגלים. תגיד אמן. בסדר, נכון. הוא מזהיר את הילדים הקטנים, בסדר, שישימו לב, להזהיר גדולים על הקטנים. אמרתי שתורה לשמה כותב, נו, נמשיך. כותב תורה לשמה, שמי שלא ידע שיש שם זרעים, ונטל ידיים בגינה, והשקע את הזה, לא צריך כפרה. הוא סובר, שמתעסק, לא נקרא בכלל מעשה של אדם, ולא צריך כפרה. רבותיי, יש בזה נפקה מינה בכמה דברים. למשל, אדם נשען על הקיר, ודיבר עם החבר שלו. שם על הקיר פתאום, הכפתור היה שם, הרים את הכפתור, הוא לא שם לב, והרים את הכפתור, וידלק החשמל. מה קרה? זה נקרא מתעסק. הוא לא עשה מעשה ביד שלו. הוא נשען, בכלל לא חשב על זה. או נשען על איזה רכב. והרכב הזה, היה שם הזעקה, נדלקים מנורות, נכבים, עושה רעש. הוא לא ידע, הוא דיבר עם החבר שלו, דבר איתו, נשען על הרכב, היה עייף, פתאום מדלקים במנרות, עושה הזעקה, הוא מיד כמובן זז. הוא צריך תשובה בכפרה, הוא עשה מעשה עבירה או לא? לא פשוט, זה מחלוקת. רבי עקיבא איגר, בתשובה, הוא כותב שזה נקרא מעשה עבירה, וכתוב, פרט למתעסק בה, אשר חטא בה, פרט למתעסק. אשר חטא בה, פרט למתעסק. כגון, מה זה מתעסק? אדם, יש לו שתיל, הוא היה בטוח שזה תלוש. רוצה לחתוך, מותר לחתוך מדבר תלוש, פרחים, רוצה לחתוך שזה תלוש, או פסמים, מותר לחתוך. חתך מזה, ברר שזה מחובר היה. מחובר לעציץ, מחובר לקרקע, זה היה מחובר. אז הוא עשה כאן מלאכת קוצר. היה כאן פרח שהוא חתך אותו. אבל הוא התכוון ליתר, ויצא לו איסור. אז הגמרא אמרה, אשר חטא בה, פרט למתעסק. חוץ מחלבים ועריות, שכן אינה, ששם זה מתעסק חייו.
הרמב״ם, הלשון שלו כתוב הרמב״ם, תראו לשון הרמב״ם, נתכוון לעשות דבר המותר, ועשה דבר האסור, כגון שנתכוון לחתוך את התלוש וחתך את המחובר, אינו חייב כלום, לשון הרמב״ם. בא לחם משנה, ומדייק מהרמב״ם, מה זה אינו חייב כלום? כלום. מותר לך תחילה. מתעסק, זה נקרא שם מלאכה עליו. לא נקרא, נקרא בכלל מעשה עבירה. אבל הכסף משנה, מרן הבית יוסף, בכסף משנה אומר, אינו חייב כלום, זה עבר ועשה. אבל לך תחילה אסור. סוף סוף זה נקרא מעשה עבירה. בא רבי קוויגר, מביא ראיות לגבי צידה, מביא כמה ראיות, אדם שישב בפתח וסתם את הפתח, בא חבר עמד לידו ויצא בפתח, אני אומר את זה בקיצור, אומר, מתעסק, זה כן נקרא מעשה עבירה. יש גילוי בתורה אשר חטא בה פרט למתעסק שלא חייב. אין בזה חיוב, חטאת או סקילה, אבל זה נקרא מעשה עבירה. מה נפקא מינה? נפקא מינה לגבי, קודם כל, תשובה בכפרה. אם זה מעשה עבירה, צריך תשובה בכפרה. צריך להוסיף כל יום עוד ללמוד. סתם, אדם טוב שהוסיף תמיד ללמוד. אבל פה, בשביל עשה עבירה, צריך לכוון, אני עכשיו עושה את הדבר הזה, לכפר על העוון שלי. לפי רבי קוויגר, כן, זה נקרא מעשה עבירה. ישות מנחת ברוך, ספר דק, גאון עצום. הוא מפלפל בזה ומסייע את דברי רבי קוויגר. אומר נכון, היה משום מתעסק בזה, איסור יש בזה. גם בחלקת יואב כתב תשובה בזה, וגם הוא כותב שזה נקרא מעשה עבירה. עוד כמה אחרונים, נקרא מעשה עבירה. רב פעלים, גם בתורה לשמה, בשמה מדבריו שלו, שמתעסק לא נקרא בכלל מעשה עבירה. יש ספר, ארץ צבי, לגאון רבי צבי פרומר. הוא כותב תשובה על זה. האם מתעסק נקרא מעשה עבירה או לא מעשה עבירה? הוא כותב מתעסק, לא נקרא מעשה עבירה. הוא מביא שם בשם רבנו אריזל, שכתוב בשער הכוונות. שהוא מספר, אומר רבי חי ויטל, אמר הוא, בשם רבו אריזל, שהיה פעם אדם אחד, גדול אחד, גדול בדורו, שבשמיים דנו אותו, שהלך פעם ברחוב, והיה עפר, נכנס העפר בתוך הנעליים שלו, והוא תיתן אותם ארבע עמוד בשוט הרבים. הלך, הוא עשה עקירה, עמד, עשה הנחה, בשמיים דנו אותו על דבר כזה. זה מביא בשער הכוונות, בשם רבו אריזל, על גדול אחד בדורו. מה משמע? באמת, שמתעסק נקרא מעשה עבירה. לכאורה כמו רבי קוויגר, כמו חלקת יואב, כמו הפסקים שהזכרתי, זה נקרא מעשה עבירה. בא ארץ ספרי, הוא אומר, עד תעביר היה משם. אולי שם הוא ראה שהכנס לו חפה בתוך הנעליים, וזה לא היה מתעסק. הוא הולך עם זה בכוונה, אתה הכנס חפה בתוך הנעליים, תעמוד, תוציא את העפה, מה אתה הולך עם זה? אז הוא הולך עם זה, אז הוא מתכוון לדבר הזה, אז זה לא נקרא בגדר מתעסק. אבל הנה חינמה, גם לפי דעת אריזל, מתעסק, לא נקרא מעשה עבירה. הרב אבי עומר כתב בחלקי, וגם בחבידת חלקי, הרב דחה את זה בכיוון אחר. וזה כל אחד ואחד מקדיקים אותו לפי מה שהוא. היה אדם גדול בדורו. הוא הלך בחוב עם העפר בתוך הנעליים, דנו אותו. לפי הדרגה שלו, זה נקרא מעשה עבירה. אנחנו? זה מה שחסר לנו, רק העבירה הזו, יש הרבה דברים יותר חמורים שאנחנו עושים. לכן, אותנו לא ידעו למה שם הדבר כזה. רק מה שאריזל מספר, גדול בדורו, זה נקרא מעשה עבירה. זה התחייה של הרב. הרב אבי עומר, המסקנה שלו, כמו ארץ פרומר, כמו התורה לשמה, כמובן לפי להקת אחרונים שמתעסק, לא נקרא מעשה עבירה. אז לפי זה, מי שישען על המכונית, נדלקו המנרות, מי שישען על הקיר, נדלק המנורה, לא נקרא מעשה עבירה, הוא לא ציר תשובה מחפרה. ועוד נפקא מינה, האם מותר ליהנות ממלאכת מתעסק או לא? למשל דוגמה, היה סיר ריק על השיש, לא היה רוצה לחתוך שם הסלט, לא היה מקום, לוקח את הסיר, שם אותו על הפלטה, זה ריק, מה יש בזה? הוא לא ידע שאשתו בבוקר שמה שם מים, כדי לרקח את זה, היא שמה את זה בתוך הכיור, היא נטלה ידיים לבפנים, של סעודה, לא של רוח רע, של סעודה, יש שם קצת מים. זה בא לרקח מה שנתייבש למטה, ואז מוצא שבת, יותר קל לנקות את זה. הוא לא ידע. הוא היה בטוח, הסיר הזה, זה סיר ריק, גדרה ריקה. שם את הגדרה ריקה, מה לי מהשיש, מה לי על הפלטה, מה יש בזה? שם את זה. אחרי כמה שעות הוא שומע, איזה זמזום, רעש, מה הם רותחים? מה היה בזה? זה נקרא מתעסק. הוא לא חשב על הדבר הזה.
הוא חשב שאין את הגדרה מכל המקום. אחרונים דיברו במקרה הזה, דיברו את המקרה הזה. עכשיו, זה נהיה עכשיו טעים, המים האלו, היה קצת חמין, רוצה לאכול את זה, בישל בשבת. מותר או אסור, זה נקרא מעשה עבירה, זה אסור בהנאה, כולם יודעים, מבשל בשבת, אסור למנות ממלכה הזו אפילו בשוגג, לא עינה מזה. זה יותר גרוע משוגג, זה פחות משוגג, זה נקרא מתעסק. מותר ליהנות ממלכה הזו, גם מאור החשמל. הוא נשען על הקיר, נדלק החשמל. הוא לא ידע שנדלק החשמל, עכשיו רוצה לקרוא לאור החשמל. רוצה לקרוא ללמוד או לקרוא איזה דברים אחרים, מה שמותר לקרוא בשבת. רוצה לקרוא, מותר. אבל איך זה? ידיק את זה בשבת, את החשמל. מתעסק לא נקרא מעשה עבירה. אדם מתקרב לאיזה בניין, יש שם דלתות, הוא דרך על איזה משהו, פתאום הדלתות יפתחו. לפעמים זה משטח כזה שדוחים עליו, ולפעמים היום זה יותר מתקדם, יש עין אלקטרונית. ברגע שהוא מתקרב לשם, סעו שרים משכם, ואז הדלתות יפתחו. הוא לא ידע מסכן. הוא מתקדם לבית הזה, פתאום יפתחו לדלתות. עמד שם, מה יעשה עכשיו? הוא נהנה ממעשה שבת. יכנס לתוך הבית עכשיו, אבל בזכות זה שהוא פתח את הדלתות האלו, זה חשמל, זה זרם בשבת. אז הוא עכשיו נעשה מלאכה בשבת. מותר להיכנס למקום הזה, או אסור להיכנס למקום הזה. אדם נכנס לחדר שלו במלון. הוא לא ידע, בעיקר בחוץ לארץ, פה לא יודע אם זה מצוי הרבה, בחוץ לארץ זה מצוי. נכנס לחדר, איך שנכנס, פתאום נדלק האור. הוא לא ידע, יש דבר כזה. טוב, מסכן, הוא מתעסק, הוא לא ידע. או המזגן. בקיץ, הוא נכנס, הדלת פתוחה, המסגן לא עובד. סגר את הדלת, הוא סגר את הדלת, סגר פתאום נדלק המסגן. אם הוא ידע, זה אסור. זה נקרא שוגג, אבל אם הוא ידע שדבר כזה קורה, אסור. צריך לזהר, לא להיכנס. יקרא לגוי, בוא תפתח לי הדלת. הגוי יפתח לו, והגוי יסגור, זה פסיק ראשי. נכנס, עכשיו סגר את הדלת, עכשיו המסגן עובד, האור עובד. פסיק ראשי על ידי גוי מותר. אפילו בניחלה, פסיק ראשי הדגוי מותר, מפורש בתומת הדשא בסימן סמכוו, מפורש במגן אברהם בסימן שינו ד', שפסיק ראשי בגוי מותר. לכן נקרא לגוי, נקרא לגוי, אם הוא לא קרא לגוי, הוא לא ידע. נכנס לחדר, סגר הדלת, פתאום נדלק המזגן. בחוץ לארץ יש מקומות, היה, לא יודע אם זה היום מצוי, פעם, לפני כמה שנים, 10 שנים, 15 שנה, היה טלפון ציבורי. אנשים מתקשים, פתאום בטלפון ציבורי, נכנסים בתוך התא, פתאום נדלק האור. האדם לא ידע. הוא היה צריך לטפן, לא לטפן, שבת אסור. היה צריך למשל של האמבולנס, של אשתו, יולדת, אז מותר. או היה ירד גשם, הוא אמר, נכנס לתוך התא, טלפון ציבורי, עד שיגמר הגשם החזק, אחר כך אני אלך. אז כן, הוא לא ידע. הוא לא ידע, והשם, נכנס לתוך התא, טלפון ציבורי, פתאום נדלק האור. הוא עשה מעשה עבירה? הוא לא עשה מעשה עבירה. זה מתעסק. הוא לא ידע דבר כזה. חס לחדר, נדלק האור. יש מקומות, סוגרים את התריס, עושים חושך בחדר, או אבילון, נדלק האור. הוא לא ידע שיש דבר כזה קורה. הוא סגר את התריס לפי תומו, סגר את אבילון לפי תומו, פתאום נדלק האור. אם היה יודע, אז זה אסור, צריך להיזהר. אבל ברגע שהוא לא ידע, הוא לא ידע, זה מתעסק, לא נקרא מעשה עבירה, לא צריך כפרה, ככה הלכה, ונפקא מינה שיכול ליהנות מהדבר הזה. נדלק האור, יכול ליהנות. נחזור, נתן טלפון לציבורי. הוא נכנס, אמרנו, זה לא נקרא מעשה עבירה. עכשיו נגמר הגשם. גשם נגמר, צריך לצאת. נכון? מה, יש שם כל השבת שיש שם? צריך לצאת, הוא יודע שהוא יצא, יכבה החשמל. מותר או אסור? מה אמר שמי? יישאר שם כל השבת, יישאר שם. היה פעם אצלי מקרה, לפני הרבה שנים, הייתי בחוץ לארץ. אני חושב זה היה סן פאולו, מקסיקו, קמינה, באחד המקומות, הייתי שם. וביקשו ממני להגיד שיעור אחרי האוכל בליל שבת. זה זכות הרבים. ליל שבת, לילה ארוכה של החורף. אדם עד הרבה, ירגן שיעורים. התחלה חששתי. מה, החלבים, הגבירים, יבואו בשעה 8:30 לשיעור. אבל הסכמתי, מה טוב, מבקשים אני אלך. והיה בן פרת יוסף, היה ציבור מלא מפה לפה, אמרתי להם שיעור, התחלתי איתם ברכות תולעים, והסתעפתי עוד כל מיני הלכות, כמובן. אבל היה שיעור עד 12 בלילה. הציבור שם, שאלו שאלות. בדרך לשיעור, הלכתי עם הרב המקומי שם, לא משנה מי זה, הלכתי איתו ביחד. הולכים בדרך, עברנו ליד איזה ארמון אחד,
פתאום נדלק איזה פרוג'קטור עלינו. מה זה? אמרתי לו, מה? יש פה גלאי של חום גוף האדם, מי שעובר כאן, נדלק את המנורה. היום, אחרי כמה דקות, אוטומט זה נכבה. פעם זה לא היה ככה. פעם אתה עומד שם, יש גלאי של חום גוף האדם, ויש עד הולך. אתה הולך, הגלאי מסתלק, ואז אתה נכבה מנורה. ככה היה. אני לא ידעתי שיש במנורה נדלקת. גם הוא לא ידע. אם היינו יודעים, מאן דמקיף חיה, היינו עושים סיבוב, מקיפים, עוברים כביש, אבל לא ידענו, אנחנו בגדר מתעסק. לא צריך וידוי לעשות. תעתי, עביתי, פשעתי. שם למדנו שמתעסק, לא נקרא מעשה עבירה. אומנם יש חולקים, צריך לפסוק פה בעולם הזה. מה שפוסקים פה, פוסקים למעלה. לפסוק פה בעולם הזה כמו רבנו יוסף חיים, כמו תורה לשמה, כמו יביע עומר, כמו ארץ חיים פרומר ועוד, שמתעסק, לא נקרא מעשה עבירה. אז זה לא צריך תשובה. עכשיו, אנחנו הולכים, אמר לי מיד, הרב ילך, זה יכבה. אמרתי, אז איך אני אלך? אני יכול, צריך לעמוד פה. מה, אני אלך, אני גור כיבוי בשבת? אני עומד פה. פה יושב כיביתיה. הרב, מחכים לך לשיעור. זה היה לפני השיעור. מחכים לך לשיעור. שיחכו עד מחר. מה, אני אעשה חילול שבת, אני אעשה? הוא ככה, הרב, היה נבוך. אמרתי לציבור שיש שיעור, הסתבכנו. אמרתי לו, אחרי דקה, בוא בוא. בדיל ויעבור, בוא נעבור כביש. שם אין, נכון? פה אין אמונות, בוא נעבור כביש. הרב, איך אתה מתיר? אמרת שזה אסור, מה נהיית מתיר אסורים? ואיך אמרת שזה מכבה את המנורה, איך אתה? אמרתי לו, התבוננתי בשנייה אחת, מה אני עושה עכשיו? מלאכה דאורייתא, מלאכה דרבנן. אני עובר כביש עכשיו, באופן אוטומט, זה נכבה. ואני יודע עכשיו, שאז זה לא מתעסק. בהליכה זה היה מתעסק. עכשיו אני יודע שזה יכבה. כיבוי של חשמל, כל חשמל, כל שקל זרם סתם, הוא דרבנן, הוא לא דאורייתא. כל הדלקה של זרם יוצא ניצוץ. הדלקה של חשמל, כל שקל שזה אסור. זה דאורייתא. כשאני מכבה זה דרבנן. אז אני עושה כדרבנן. אני מתכוון לכבות, למה החשמל הוא החשבוני? זה החשבון הגביר הזה, מה אכפת לי? יש דלקו השבן דלק, מה אכפת לי? אז זה פסיק ראשי. אני לא מכבה בידיים, נכון? אני הולך, אותו, ברור, פסיק ראשי שזה יכבה. פסיק ראשי באיזה מלאכה הזו? מלאכה דרבנן. וזה לא אכפת לי. לא ניחה לי, לא אכפת לי עם הדבר הזה, מה אכפת לי מהחשמל? ולכן, פסיק ראשי אתה אכפת לדרבנן, יש משמעות מהתוספות, בכתובות, בדפיו, שבת פ"ג, יש תשובת מהר"ם מרוטנבורג, יש תשובה של רבי יצחק אלחנן, ועוד, עוד אחד. דברי מלכיאל ועוד, בית אפרים, שכולם כותבים, פסיק ראשי אתה אכפת לדרבנן, מותר. אני אומר את זה לרב שליווה אותי, ואתה לכן הלכתי, לכן עברתי כביש. אם הייתי חזון איש תיק, היה לי בעיה. כי לפי החזון איש, כל הפעלת זרם, גם שלא יוצאים מזה אש, רק עם צוצות של אש, לא משנה. הוא אומר, הפעלת זרם זה בונה. שאני מחבא, זה סותר. סותר, עמינת לבנות. אז כל הפעלת זרם וכיווי זה דאורייתא. ייתכן שלפי החזון איש, אתה צריך לעמוד שם כל השבת, הנה חינמי. לעמוד אותה, מתי הטלפון הציבורי. הגשר כבר נגמר, אתה תצא. לא, זה לא ראיתה. פסיק רשד, לא אכפת לי בדאורייתא, שלמדנו. הלכה לא כמו ספר ערוך, הלכה כמו הראשונים האחרים. אז איך אני יכול לצאת? אלא אם כן, יעבור שם איזה גוי, כושי אחד יעבור שם, בוא, שנייה תבוא. יכניס אותו בפנים, יחליף אותו ותמורתו, ויכנס, ומיד הוא יצא וירח משם. זה אפשרות כזו יכול להיות. מי שיודע הלכות, יודע איך להסתדר. אנחנו הלכת עושים, הדבר הזה לא כמו הגאון החזון איש. כמה פעמים בשיעור ריפוי הזכרתי את זה. לא פעם ולא פעמים הזכרתי את זה. שהגאון רבי עזרעתי, וגם מרן, זכר צדיק לברכה, דעתם היה, לא כמו הגאון החזון איש. נכון שהחזון איש היה פאר הדור והדורו. תראו, לא על כל אחד כותבים פאר הדור והדורו. לא מה שכותבים בהקדשה לחוברת פאר הדור והדורו זה באמת. תדעו רבותיי, לא כותבים על כל אחד פאר הדור והדורו. מרן, ביבי עומר כתב דבר כזה על הרב פרנק ועל החזון איש. זה הכל. לא כתב דבר, אף אחד אחר לא כתב פאר הדור והדורו. הרב ידע מי זה החזון איש, פאר הדור והדורו. ידע מי זה הרב פרנק, פאר הדור והדורו. צערנו הרב, היום התוארים נהיו ככה, זהים, חריף ובקיס, סלב הקררי, פאר הדור והדורו, כל אחד קודם דברים כאלו, כל אחד פאר הדור והדורו. למרות שהיה פאר הדור והדורו, חזון איש, הרב חלק עליו מדי פעם. אני באמת פעם חשבתי, למה מרן מקפיד לכתוב ביבי עומר כמה וכמה פעמים פאר הדור והדורו? למה?
היה לי ויכוח הרב מרן זצ"ל עם חכם בצוען אבא שאול, האם מותר לחלוק על חזון איש או לא. אני בתור ילד קטן אני זוכר את הוויכוח הזה. היו עלו אצלו לבית, היה ביניהם אש. הוא לא היה מוכן לשמוע שחוקים על הגאון החזון איש, שום פנים ואופן. רבותיי, בסוף ימיו יש כמה דברים באור לציון שהוא חולק על החזון איש. כנראה בסוף הוא הודע לרב, כנראה. אני אספר לסיפור לפני 50 שנה. לפני 50 שנה הוא לא היה מוכן לשמוע, איך אפשר, גאון החזון איש, יושר עיונו מבעית, פר אדום ואדרו. והרב הסכים איתו שהיה פר אדום ואדרו, אבל חולק. מה יש? גם הפרי חדש היה גאון עצום. גם הרב חידה, היו עוד גדולי עולם, וגם חקרי לב, מוצל מאש, לא חסר גדולי עולם, חלקתי עליהם. דקה של תורה, גם פה אני חולק על החזון איש. הרב דעתו הייתה שאין לא בונה ולא סותר בהפעלת זרם חשמלי. אם אני מפעיל זרם חשמלי ויוצא מנורה, זה ודאי. לא צריכים להגיע לבונה וסותר, זה מבעיר. אבל אם אני מפעיל זרם חשמלי, האיסור שלו הוא דרבנן. יוצא ניצוצות של אש, פורחים באוויר, במקום של המנוע או של הכפתור, ולכן זה אסור, מצד נולד, דרבנן. אבל אין בזה דאורייתא בונה וסותר. הרב חלק על החזון איש. הרב אלישיב, הוא נצמד לחזון איש גם בהלכה הזו. הוא רבה חשש לגאון החזון איש. צריך פה לדון לפי החזון איש, צריך לחשוב על זה, כשהוא יוצא מתוך התא טרף הציבורי, האם זה נקרא סותר אמנת לבנות או לא. כי הוא לא חושב בכלל על בנייה שם, שפעם השנייה זה ידליק, הוא לא חושב על זה בכלל. אז אולי גם לפי חזון איש זה יהיה מותר. טוב, לא נכנסתי לזה. לדידן, בלב הכי, מותר לצאת. אז אמרתי, כל מי שעשה מלאכה במתעסק, זה לא נקרא מעשה עבירה. שוט עונג יום טוב, היה גאון עצום. הוא הביא דוגמה לגבי גדרה שהיה מים, הוא לא ידע שיש בזה מים, ושם את זה על הפלטה, והוא כותב, מותר לשתות את המים האלו בשבת, יעשה בזה תה, יעשה בזה קפה, מותר. למה? בסברה שלו, שמתעסק לא נקרא שם הלכה עליו. זה שוט עונג יום טוב. מצטרף לפוסקים שהזכרתי לפני כן. לכן לא צריך תשובה בכפרה, וגם מותר ליהנות מותר מלאכה בשבת. ברוך אדוני העולם, אמן ואמן. שאלה, כן, בבקשה. רגע, רגע, שאלה יש לו. מותר, מותר, חזק וברוך, בלי חנמיה כאשר אמר, זאת אומרת, כל צריך לדקה.